קוראים לי אורן מערוץ רילס מודי, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון קניות לפני שאני חוזרת מיפן. גם אחרי יפן אני אעשה לכם סרטון קניות. אינטרו, ומתחילים. אז היי, נעים מאוד. לפני שאנחנו מתחילים אני רוצה שתכתבו לי למטה מה הפרסומת שהייתה לכם לפני הסרטון הזה. זה יכול להיות גם שלא הייתה לכם פרסומת. אני מבקשת מכם שתגיבו לי את הדברים האלה, בגלל שככה אני לומדת להכיר את שמות המשתמש שלכם יותר טוב. ובנוסף, ככל שיש יותר תגובות, ככה אתם עוזרים לי להפיץ את הסרטון לכמה שיותר אנשים. ככה האלגוריתם של יוטיוב עובד. באמת מנסה להיות הכי הכי כנה איתכם לגבי זה. וכן, באמת כל תגובה שלכם עוזרת לי, אז אני ממש מודה לכל מי שמגיב, אתם מדהימים. כן, בנוסף, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, בין אם אתם חדשים כאן ובין אם פשוט עדיין לא יצא לכם, אז היי, נעים מאוד, אני אורן. וכן, ואני ממש ממש אשמח שתירשמו לערוץ. לא עכשיו, לא עכשיו, אך ורק אם אני מוצאת חן בעיניכם, אם האופי שלי מוצא חן בעיניכם. אם לא, אתם ממש ממש לא חייבים להירשם, זה ברור שאתם לא חייבים להירשם. ואם כן, אז אני ממש ממש אשמח שתצטרפו למשפחת הסמודיז הקטנה שלנו. זהו, בואו נתחיל סרטון קניות. שלום. רגע, אם אתם רואים את הסרטון הזה עכשיו, סימן שאני ביפן. ואם אתם רוצים לדעת מה אני עושה ביפן, אז הנה האינסטגרם שלי כאן, היי, ואני ממש מעדכנת שם כל הזמן בסטורי מה אני עושה שם, כל דבר. אני יודעת את זה עכשיו, למרות שזה בעתיד, שזה אומר ההווה, שזה בעצם העבר. יוטיוב זה דבר מסובך, אבל בכל מקרה אני באמת מעדכנת שם כל הזמן. אז אם אתם רוצים לראות כמו ולוג כזה, כי לא הולך להיות ולוג אחרי, זאת ההזדמנות היחידה שלכם לראות מה אני עושה ביפן, מה אני קונה, מה אני אוכלת, איפה אני מבקרת. אז כן, אינסטגרם, יש גם קישור למטה למתקשים. עכשיו אנחנו הולכים להתחיל עם הקניות. אוקיי, בואו נתחיל עם אקססוריז ו... אהו, גם זה חדש. אז אנחנו נעבור לבגדים ואני אנסה את הבגדים עליי ביחד איתכם. אז הדבר הראשון שקניתי זה את זה. זה מאוד גדול, חבר'ס. אבל בעצם מה שזה, זאת קופסה. לכל מה שאתם רוצים, זאת קופסה לחדר. אני רציתי פשוט קופסת תכשיטים, שהיא תחזיק את כל התכשיטים החמודים שלי במקום שני התיקים האלה שאני משתמשת בהם. ממש לא ידעתי שהיא תהיה בגודל כזה, אבל בסדר. והקופסה הזאת היא קופסה שממש מזכירה לי את הילדות שלי, את שנות ה-90. היא עשויה מפלסטיק עם נצנצים בצבע ורוד, והיא נפתחת ככה. טום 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 טום. איי, כבדה מאוד. איי, רגע. אוקיי, היא נפתחת ככה, ואז יש פה את זה. לא פשוט להחזיק את זה ככה, אבל כמו שאתם רואים, אפשר להחזיק אם יש כאן את הטריי הזה. אז כן, הקופסה הזאתי. הדבר הבא שקניתי זאת חגורה, או החגורה הזאתי. כן, יש בה שחור, אבל זה בגלל שהיא בפרינט של זברה, כמו שאתם יכולים לראות. עכשיו יש טרנד כבר כמה שנים של פרינטים של חיות, הדפסי פרווה. כמובן שזאת לא פרווה אמיתית, כמובן. בעיקרון הרבה אנשים לא כל כך יודעים אם הם אוהבים את הטרנד הזה, אם הם לא אוהבים אותו. אני די אוהבת אותו, והדרך האהובה עליי לשלב את הטרנד הזה היא עם אקססוריז. אז בעצם זאת אאוטפיט שהוא שלם, ואז להרכיב עליו אקססוריז שיש עליהם פרינטים של חיות. אז למשל, יש לנו את החגורה המהממת הזאת שהיא כזאת פלאפי. יש לי כל מיני דברים כאלה. יש לי את התיק הזה, שהוא של פרינט של פרה, שזה גם ממש ממש חמוד וממש באופנה עכשיו. ויש לי את הנעליים האלה שקניתי ביוניף, שהן מנומרות וגם פרווה סינתטית, והן ממש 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 חמודות. אז זו הדרך שלי שאני הכי אוהבת לשלב בה פרינט של חיות. לא חייבים כזה, אתם יודעים, אוברול מנומר, למרות שזה היה מאוד מאוד יפה על ידי בן זקן. אבל אפשר גם לעשות את זה בצורה שהיא יותר נוחה לכם, שהיא פחות נועזת. הדבר הבא שקניתי, קניתי בגלל שלכל החברות הפסטליות שלי באינסטגרם יש את זה, כל החברות שלי מה-UK יש את התיק הזה, והוא פשוט מושלם. עכשיו לקח לי מלא זמן להבין איך אני משיגה אותו, וקניתי לעצמי של פולי פוקט. ליאור! מה קורה? הכל בסדר, את בסרטון, ורציתי שתעשי את ה... זה שפרונלה אומרת על הפולי לוקט. באמת? מה, באמצע רימון? כן! טוב! רגע, יצחק, כולם מסתכלים עליי. עוד פולי לוקט? כבר יש לי אחת. עוד פולי לוקט? כבר קיבלתי אחת. אם אתם רוצים לראות סרטון שלי ושל ליאור מחכות אנשים מארתור ועוד דמויות, תכתבו לנו כאן למטה. אל תחשפי אותו עדיין. טוב, ליאור, תודה רבה שהתארחת אצלנו. I love you. רוב תודות. יצאתינו מהנושא. חזרה לתיק שלי, היי. אז התיק הזה פשוט יפהפה, הוא בצורה של לב, הוא כזה קשיח, ורוד מטאלי כזה, וכתוב עליו פולי פוקט, שמי שלא מכיר פולי פוקט, אלו היו בובות שכשאני הייתי קטנה היה לי כמה כאלה, ובובות בעצם שהן בתוך מין קופסה כזאת, ואז פותחים את הקופסה והקופסה היא בית, וכאילו הבובות גרות בתוך הקופסה. זה משהו ממש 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 חמוד. כשפותחים את התיק הזה, יש בפנים את הפרינט של הבית בובות, וזה הדבר הכי חמוד בעולם. אני לא יכולה, אני פשוט לא יכולה. והדבר השני שקניתי של פולי פוקט, כי כבר אמרתי, טוב, אם אנחנו כבר בזה, אם אנחנו כבר בפולי פוקט, ואם אנחנו כבר מזמינים, יש פה את הקופסה הזאת, והקופסה הזאת היא פשוט המארז הכי יפה שראיתי בחיים שלי. אתם מוכנים לזה? טאם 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 טאם.
טוב, קודם כל תראו את הבפנים של הקופסה, ואז בפנים יש שלושה זוגות גרביים כל כך כל כך עדינים ויפים ובצבעים המושלמים. אני פשוט חושבת שזה המארז הכי יפה בעולם, וממש אהבתי את הגרביים, ממש אהבתי את הקופסה. הדבר האחרון בגזרת האקססורי זה ה... סליפרס האלה של אסתר לאבזיו. אתם יודעים שאני אוספת אסתר לאבזיו ולייזיו. באסתר לאבזיו יש גם קולבריישנס מדי פעם עם WC, שזאת חנות ביפן שאני ממש אוהבת ואני הולכת לבקר בה השנה. עכשיו, כנראה שכשאתם שומעים את זה אני מבקרת בחנות הזאת. אוקיי, כן, קשה לי קצת לקלוט שאני טסה אשכרה. זה שהיא מישהי רצתה לפנק אותי ושלחה לי אותם לקריסמס, למרות שאני לא חוגגת קריסמס, אבל היא רצתה לתת לי מתנה, ואני פשוט ממש ממש מאוהבת בהם. זה סליפרס של אסתר לאבזיו ו-WC, והן פשוט מושלמות ו... הכי כיפיות לחורף, ואני ממש ממש מודה למי ששלחה לי את זה. זו איזושהי מוכרת באחת החנויות שאני קונה בה, וזה פשוט מושלם, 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 היא פשוט פינקה אותי. עכשיו בואו נעבור לבגדים שקניתי. לא קניתי הרבה בגדים, אני חושבת שכולם, כן, כולם הם לייזי אוף, אבל רציתי להראות לכם מה קניתי, כי אתם נורא נורא אוהבים את זה. את הדבר הראשון שקניתי זאת שמלה של לייזי אוף ואסתר לאבזיו. זו שמלה שלא מוכרים יותר בכלל, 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 היה די קשה למצוא אותה. לא הייתה כל כך יקרה כי הייתה יד שנייה, אבל היא נראית ממש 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 חמוד. אני חושבת שהיא מושלמת, מושלמת, מושלמת. היא בצבע סגול, יש לה את הפסים האלה כאן. כאן יש את הארנבון של אסתר לאבזיו, מחזיק ורד. וכאן יש את הדיטייל הזה של הלב, ואני חושבת שזו שמלה פשוט מהממת, היה לי כל כך קשה למצוא אותה. נשאר לי עוד דבר אחד אחרון כדי להשלים את הקולקציה, אני חושבת, אם אני לא טועה. אז אני משלימה את כל הקולקציה של לייזי אוף ואסתר לאבזיו. חסר לי עוד דבר אחד, עוד דבר אחד! הדבר הבא שקניתי זו השמלה כותונת לילה הזאת, אבל היא באורך ממש ממש ארוך, היא כמו שמלה מהקולקציה החדשה של לייזי אוף של פיג'מות וכותונות לילה. אני סופר אוהבת את הדברים האלה של לייזי אוף, אבל לא בגלל שאני לובשת אותם בלילה, אלא בגלל שאני לובשת אותם ביום יום. אני חושבת שזו יכולה להיות שמלת טישרט מהממת, היא כל כך יפה עם הדיטייל הזה של הלב, כתוב עליו לייזי. זה משהו שאני מאוד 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 מזדהה איתו, ערך עליון אצלי להיות עצלנית. סתם, אני באמת, האמת שאני ממש לא עצלנית. כן, זה פשוט שמלה ממש חמודה, אני ממש אוהבת את המלמלות האלה כאן, וזה גם יכול להיות טוב לבית, אבל אני באופן אישי אוהבת ללכת עם הדברים האלה החוצה. אולי אני אלבש מכנסון מתחת, לא יראו אותו, רק כדי שאני ארגיש בטוחה עם הבמבם שלי. שמלת טישרט מלייזי אוף, היא עכשיו נמצאת באתר, אפשר לקנות אותה אם זה מעניין אתכם. אוקיי, אז ככה, אז זה הדבר הבא שקניתי מלייזי אוף, מאותה קולקציה, מהקולקציה של הפיג'מות של לייזי אוף, וזה אוברול כזה. עכשיו אני לא יודעת איך ישנים עם אוברול, זה נראה לי לא כל כך נוח. עכשיו תראו את המאחור שלו. ואני קניתי אותו שוב בשביל ללכת איתו ביום יום. אני חושבת שהוא נורא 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 חמוד עם איזשהו ג'קט מעל, אבל הוא נראה, אני נראית קצת כמו שועית איתו ככה. אז מה שאני עושה זה אני לוקחת חגורה מהממת כזאתי, ואז זה משפר את כל הלוק, זה נראה קצת יותר טוב. וכן, אני ממש ממש אוהבת את האוברול הזה, אני חושבת שהוא ממש חמוד. כמו שאתם רואים יש איזשהו משהו שקושר את כל הפיסים ביחד, יש את הלב הזה שכתוב עליו לייזי, ואני פשוט ממש ממש אוהבת את השילוב צבעים הזה של הוורוד והאדום, אני חושבת שזה מהמם ביחד. וכן, וזה האוברול החמודי שלי. אוקיי, הפיג'מה הבאה זו הפיג'מה אולי האהובה עליי, זו הפיג'מה הזאת, היא גם הכי פיג'מית מכל הפיג'מות, הכי פיג'מית מכל הפיג'מות. יש לה את הסטן הוורוד הזה עם הדיטיילס הסגולים, וכאן כתוב call me, ומאחורה יש פודל ענק וחמוד ואת הכיסא לבבות האלה. אז אני חושבת שזו פיג'מה ממש ממש מהממת. יש לי אותה גם בלבן מהקולקציה של שנה שעברה, הם כל שנה יוצאים עם קולקציה של פיג'מות כזאתי. בשנה שעברה קניתי גם את הסט הזה, קניתי את הפיג'מה הזאתי, ואני ממש ממש אוהבת את החולצה בשביל ללכת איתה ביום יום בעצם. כאילו, יש לי גם את המכנסון שאני משתמשת בו כמכנסון פיג'מה, אבל בחולצה אני לובשת אותה ביום יום, אני ממש אוהבת אותה, אני לובשת אותה המון. החולצה הזאת קצת יותר פיג'מית בגלל שיש לה את הפלפלפים האלה כאן, שכאן לא היה, אבל עדיין אני חושבת שאני אוכל לשלב אותה באוטפיטים רגילים. היה באופנה לפני כמה שנים ללבוש חולצות של פיג'מה בתור חולצות רגילות. אני עדיין בזה, אני עדיין אוהבת את זה, זה הכי נוח, זה הכי כיפי, זה הכי יפה, ואני ממש אוהבת את החולצה הזאת בעיקר בגלל הפודל מאחורה, זה נורא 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 חמוד. אז כן, זה הסט הזה, אני מרגישה סופר פיג'מית איתו, ואני ממש ממש אוהבת אותו. הוא עשוי באיכות ממש טובה, ואני ממש ממש מרוצה מכל הקולקציה הזאת, כלומר מכל הדברים שהזמנתי מהקולקציה הזאת. והדבר האחרון לסרטון הקניות הזה זו החולצה הזאת, גם היא מלייזי אוף, אמרתי לכם הכל מלייזי אוף, היא מקולקציה שלא הכי התחברתי לדברים בה, אבל החולצה הזאת ממש יפה בעיניי, היא אדומה, אין לי הרבה אדום בארון, יש עליה לבבות ורודים, ואני חושבת שהיא ממש ממש מיוחדת. תכתבו לי מה דעתכם עליה, אם אתם אוהבים אותה, אם התחברתם אליה, אם קצת פחות, זה טישרט הכי הכי פשוטה בעולם, היא מגיעה עד ל... פה כזה, והיא ממש ממש חמודה עם ג'ינס, הכי פשוט, הכי קזואלי, הכי מהמם, וזהו! זה כל הדברים שקניתי. זהו, זה היה כל הסרטון. אני סופר מקווה שנהנתם, וכן, אם אתם רוצים לראות מה אני עושה ביפן עכשיו, תעקבו אחריי באינסטגרם, הוא יהיה למטה, הוא היה בתחילת הסרטון. השקעתי בכם, הוספתי כזה סרטון שרואים את ה... כן. עקבו אחריי שם אם אתם רוצים לראות מה אני עושה ביפן, מה אני קונה, מה אני אוכלת, מה אני מבקרת ורואה. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני ממש ממש אשמח שתירשמו לערוץ ותשתתפו.
תירשמו לערוץ ותצטרפו למשפחת הסמודיז הקטנה שלנו. וכן, אנחנו נתראה בסרטון הבא, הסרטון הבא יהיה כשאני אחזור מיפן. אני אוהבת אתכם מכאן ועד יפן. ביי!